שלום חברים, היום אני רוצה לדבר איתכם על 10 עובדות מפתיעות שלא ידעתם בטח על דרום קוריאה. אז בואו ניגש לעניינים, ולפני שאני מתחיל אני רק רוצה להתנצל על הקול שלי, אני מעט מצונן. האם ידעתם שסמסונג היא חברה דרום קוריאנית? כן, בטח. זה קוריאני? זה של קוריאה? אוקיי, כן. לא ידעתי שזה מקוריאה, לא. לא ידעתי שזה של קוריאה. לא, זה מה שעושים. אבל האם גם ידעתם שסמסונג, שהוקמה בשנת 1938 כחברה לייצור סוכר ואטריות, מייצרת כיום לא רק פלאפונים, טלוויזיות ומוצרי אלקטרוניקה, אלא גם חברה של אוניות, מכוניות, טנקים, ביטוח, בנייה, פרסום, אופנה, רפואה, כרטיס אשראי, לונה פארק ועוד? גם את הבורג' קליפה, הבניין הגבוה ביותר בעולם שמוקם בדובאי, סמסונג הייתה אחראית לבנייתה אחרי הזכייה במכרז. סמסונג אחראית ל-17% מכלל ה-GDP של דרום קוריאה, ומצליחה לעשות זאת בזכות אימפריית העובדים שלה, כחצי מיליון עובדים, קצת יותר ממספר התושבים בכל תל אביב. העם הקוריאני הפוך חווה מספר ניסים כעם ישראל במהלך ההיסטוריה, כאשר הידוע ביותר הוא הנס על נהר האן. הנהר חוצה את העיר סאול שבטח ראיתם כשטיילתם בקוריאה. הביטוי מקביל לנס הכלכלי של גרמניה המערבית בשנות ה-50, הוא מתאר את השיקום הכלכלי המהיר של דרום קוריאה שהפכה ממדינה ענייה ביותר לאחת מהכלכלות החזקות והיציבות ביותר בעולם. ההכנסה הלאומית לנפש בקוריאה בשנות ה-60 הייתה $63 בלבד, כמדינות באפריקה, כאשר כיום היא עומדת על $28,000. מומחי כלכלה ואנליסטים אינם מצליחים לפענח את סוד ההצלחה הקוריאני לחלוטין, העם שעבר את הכתוב בתהילים, הזורים בדמעה יקצרו ברינה. בפרוץ מלחמת קוריאה בשנת 1950 בין הצפון לדרום, ישראל שלחה סיוע בסך $100,000 בשלל ציוד רפואי ומזון לדרום קוריאה. כך נוצר הקשר הדיפלומטי הראשון בין שתי המדינות, דרך דוד בן גוריון שאף ניסה ליזום את שליחתם של חיילים ישראלים כתגבורת לכוחותיה של קוריאה וארצות הברית נגד סין וקוריאה הצפונית. הקשר הדיפלומטי הרשמי נוצר כאשר ראש ממשלת ישראל גולדה מאיר פגשה את המושל הדרום קוריאני פאק צ'אנג הי באפריל שנת 1962. בדרום קוריאה הפסיכומטרי שמהווה את כרטיס הכניסה לאוניברסיטה ניתן רק פעם אחת בשנה. בניגוד לישראל שבה הבחינה מתקיימת ב5 תאריכים שונים בשנה. כ-600,000 תלמידים קוריאנים ניגשים לבחינה מדי שנה, ובגלל חשיבות היום, המטוסים אינם ממריאים, הצבא נוצר אש, ניידות המשטרה מסיעות תלמידים, ויום העבודה מעוכב בשעה. הבחינה נמשכת כ-380 דקות, תוספת של עוד 220 דקות, בהשוואה לבחינה הישראלית שנמשכת רק 160 דקות, כאילו שאתם עושים פסיכומטרי פעמיים וחצי. לקראת הבחינה בשל הלחץ והתחרותיות הקשה יש הרבה אירועי התאבדויות, כאשר חלק מהתלמידים גם מתאבדים לפני חשיפת ציון הבחינה הגורלית. קוריאה מדורגת במקום הראשון בשיעור ההתאבדות במדינות ה-OECD. יש שם מתאבדים כתוצאה מלימודים קשים בתיכון, בגלל דחק או עקה, מצוקה נפשית. יש שם מתאבדים מלחץ בעבודה, ואף כאלה שמתים מהעבודה עצמה, מעומס יתר. יש ביטוי בקוריאה למתים מהסוג הנ"ל, קוארוסה. יש שם מתאבדים מכעס או דיכאון לאור בעיות חברתיות, גם כלפי הורים שמוטרדים רק באיזה מקום הילד שלהם מדורג בכיתה, לאיזה אוניברסיטה ילך, במה הוא יעבוד ועם מי הוא יתחתן. בשנת 2005, הבת של יו"ר סמסונג התאבדה בתלייה בהיותה רק בת 26 בגלל שהוריה התנגדו לנישואים עם בחור קוריאני, רק מהסיבה שלא היה מהמעמד הגבוה, אליטיזם. משפחת סמסונג ניסתה להסתיר ולעוות את המקרה והפיצה דרך התקשורת כי הבת נהרגה כתוצאה מתאונת דרכים, שקר שהתגלה ונחשף לציבור בחלוף הזמן. בניגוד לישראל או ארצות הברית ומדינות מערביות בהם מספר האוכלוסייה הולך וגדל, בדרום קוריאה המצב הוא הפוך. רוב הקוריאנים מתחתנים בגיל מאוחר מאוד, הממוצע כיום עומד ל-33 לבנים ו-30 לבנות. בשנת 1960 הפירמידה הדמוגרפית של קוריאה נראתה כך, בשנת 2014 נראתה כך, ובשנת 2060 משערים כי תיראה כך, כמו ענן אחרי פצצת אטום.
משפחה קוריאנית ממוצעת מחזיקה רק בילד אחד, לכל היותר 2, דבר שמדרג אותה במקום האחרון בשיעור הילודה במדינות ה-OECD. אם תשימו לב, דווקא ישראל עומדת במקום הראשון בשיעור הילודה במדינות ה-OECD עם 3 ילדים למשפחה ממוצעת. למרות שבדרום קוריאה מעניקים שנה שלמה לחופשת לידה וגם אופציה לתוספת של 2 חופשה ללא תשלום, אין כל כך שיפור במצב. עד שנת 2015, בגידה מחוץ למסגרת הנישואים הייתה בלתי חוקית בדרום קוריאה. עד אותה השנה יותר מעשרות אלפי בני אדם הורשעו בגין בגידה בבית המשפט, וחלקם אף נקלעו לתקופה של 2 שנים. החוק התבטל אחרי שבית המשפט החוקתי אישר את ביטולה ביחס של 7-2, בהסבר כי אין המדינה רשאית להתערב בענייני משפחה אישיים. הדבר הרגיז את הרוב הקוריאני שהתנגד נחרצות לביטול החוק, בטענה כי המודעות הערכית חברתית לנושא תדעך בחלוף הזמן, כך גם תגביר את אחוז הבגידות והגירושים בדרום קוריאה. בדרום קוריאה יום הלימודים בתיכון מתחיל בשעה 8 בבוקר ונגמר בשעה 10 בלילה בממוצע, וזה לא הסוף. הלימודים ממשיכים להגון, מוסדות לימוד אחרי שעות בית הספר, כך שתלמיד קוריאני ממוצע יכול לחזור הביתה בשעות הבוקר אחרי חצות. לפיכך, המורים מבינים את התלמידים העייפים וחלקם פשוט נותנים להם לישון גם בזמן השיעור, מחזה שלא ניתן לראות כל כך בישראל. מבחינה סטטיסטית, אכן התלמידים הקוריאנים לומדים הכי הרבה שעות וגם ישנים הכי פחות שעות ביחס למדינות אחרות בעולם. בדרום קוריאה כולם בטוחים כי סוג אדם קובע את אישיותו של האדם. למרות שאין כל קשר בין סוג אדם A, B, AB או O לתכונות האופי שלנו, בקוריאה האמונה הרווחת היא שסוג אדם מאוד משנה. על קצה המזלג, סוג A שמרני פרפקציוניסט, B יצירתי ורגשן, AB רציונלי וביקורתי, או אקטיבי ואתלטי. אצל הקוריאנים זה מורגש לפעמים כמעט כתורה מסיני, וכשהגעתי לדרום קוריאה, בגלל שלא הייתי בטוח בסוג אדם שלי, קוריאנים חשבו שחסר לי בורג בראש. הידעתם כי את כל התנועות הקוריאניות אפשר לבטא באמצעות השלישייה שמיים, ארץ ואדם, נקראות בשם צ'ונג'ין שבסינית מבטאות שמיים, נקודה, ארץ, קו אופקי ואדם, קו אנכי, שמהוות את הבסיס למבנה הציורי של כל התנועות. אפשר להבין מדוע אוניברסיטת אוקספורד בחרה בקוריאנית מבין כל השפות לאלפבית ההגיוני, המדעי והיצירתי ביותר בעולם. זה הכל פחות או יותר להיום. אם יש לכם גם נושאים או עובדות מעניינות אודות דרום קוריאה, תשאירו כאן בתגובות בבקשה. אז שיהיה לכולנו שבוע טוב.